בני אור גזר, השם ישמרו ויחייהו, כשמו כן הוא, אור גדול, לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, זה כי אותו נמשיך להעיר בעזרת השם, באור יקרות ושמחה, לדורי דורות ישרים מבורכים, אמן כן יהיה רצון. הדברי התעוררות כבר שמענו ברוך השם, אני אזכיר עכשיו ליישם את הדברים שהרב דיבר, אם ירצה השם. אחת המצוות רבותיי החביבים האהובים שיש לנו בתורה הקדושה היא מצוות קידוש של שבת קודש, שהתורה הקדושה ציוותה אותנו לקדש את השבת. ואיפה רבותיי הצדיקים ציוותה אותנו התורה הקדושה לקדש את השבת? במילים זכור את יום השבת לקדשו. עשרת הדיברות נאמרו פעמיים בתורה הקדושה, פעם אחת בפרשת יתרו, ופעם שנייה בפרשת ואתחנן, שבחומש דברים. עכשיו, אם נסתכל, רוב המילים, רוב הם אותם מילים, אבל לא כל המילים. במילה הזאת יש הבדל בין הפעמים. הפעם האחת כתוב זכור את יום השבת לקדשו. בפעם השנייה כתוב שמור את יום השבת לקדשו. בגמרא הקדושה הסבירו שזכור ושמור הם שני דברים, כל אחד בפני עצמו. זכור זה לזכור את השבת, לקדש את השבת. איך זוכרים? כשמקדשים את השבת, בזה אנחנו זוכרים את השבת, לוקחים כוס יין. התורה לא דיברה על יין. רבנן אמרו, כבר אנחנו זוכרים את השבת, בואו נזכור את השבת על כוס של יין. ואז נגיד יום השישי ויכו לו השמיים והארץ בכל צבע, זה זכור את יום השבת. התורה אמרה עוד דבר, שמור את יום השבת. מה זה שמור את יום השבת? לשמור את השבת שלא לחלל שבת. גם העולם, כשהעולם מדבר בעולם באופן כללי, אנשים מדברים על שבת, תגיד לי, הוא שומר שבת? כשאדם שומע כזה, מה השאלה שיש בין? האם הוא שומר שבת? אז זה שמור את יום השבת, שלא לחלל שבת. זכור את יום השבת לקדשו, לקדש את השבת, התורה ציוותה אותנו לזכור את השבת בדברים. ולזכור את השבת בדברים, מה שתמון בתוך זה, המשמעות של זה רבותי החביבים, לקדש את השבת. אמרו בגמרא הקדושה, שזו אחת המצוות הבודדות, שהיא מצוות עשה מן התורה, והיא תלויה בזמן, ובכל זאת איש ואישה חייבים במצווה הזו בדרגה שווה. הרי בדרך כלל רבותי הצדיקים, נשים חייבות מהתורה במצוות, או במצוות עשה שהן לא תלויות בזמן, או במצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה, מה שאנחנו הגברים מצווים, גם במצוות. למשל, התורה ציוותה אותנו רבותי הצדיקים, שלא לאכול חמץ בפסח. נשים מצוות גם לא לאכול חמץ בפסח. התורה ציוותה אותנו לא לאכול בשר שהוא לא כשר. אין הבדל בזה בין גברים לנשים. אבל מצוות שמצוות עשה, אם הן מצוות שהן תלויות בזמן, שקראו אותם חז"ל הקדושים, מצוות עשה, שהזמן גרמן, שהן לא 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, המצוות האלה נשים פטורות מהן. חוץ ממקרים יוצאי דופן, כמו אכילת מצה בליל הסדר, שיש לימוד מיוחד, וגם מצוות שבת. קידוש של שבת רבותיי הצדיקים, נשים חייבות בזה, כמו האנשים. בדיוק רבותיי הצדיקים, באותה דרגה של חובה. ולכן, יש בזה דווקא מנה חשובה. עד כדי כך נשים חייבות בקידוש, עד כדי כך שמעיקר ההלכה הם אפילו יכולות להוציא, אישה יכולה אפילו להוציא את בעלה ידי חובת קידוש. בטח שבמקרים רגילים אין סיבה הגיונית לעשות כזה דבר. מן הראוי שהבעל יקדש. אבל לו יצויה רבותיי הצדיקים, שאדם נאלץ שאשתו תקדש. כגון למשל, יש לו שפעת. רוב האנשים שיש להם שפעת, לא קרה כלום. קצת חולשה, טיפת חום, גם האפצ'י, ומתחזקים מזה. כמה ימים עובר אליהם.
אומרים שהשפעת זה מחלה מעניינת. מי שלוקח תרופות, זה עובר לו אחרי שבוע. מי שלא לוקח תרופות, עובר לו אחרי שבוע. זה בזוק. אז זה עכשיו יש לו שפעת. יש אנשים יש להם שפעת, לא קרה כלום. יש אנשים אבותיי יש להם שפעת. לא יכולים מסכנים לזוז, לא יכולים לדבר, לא יכולים כלום. אז הברירה היחידה שהאישה היא תעשה קידוש. רבו אחד יגיד, מה? אישה תעשה קידוש? מה היא תוציא את הבעל ידי החובה? בסדר לך כן. כיוון שהיא חייבת במצווה של קידוש בדיוק כמו האיש באותה דרגה, לכן גם היא יכולה להוציא את בעלה ידי חובת קידוש. זה רבותיי גם בליל שבת וגם ביום שבת. בהבדלה נחלקו הפוסקים, האם, קודם כל היא חייבת בהבדלה, נחלקו הפוסקים האם היא חייבת באותה דרגה שהאיש חייב, או לא באותה דרגה שהאיש חייב. גם רבותיי הצדיקים, כשאדם חייב במצוות מסוימות, והשני חייב לא באותה דרגה, הוא לא יכול להוציא אותו ידי חובה. למשל, תראו רבותיי הצדיקים, הגמרא הקדושה מסכת ברכות מסתפקת, האם נשים חייבות בברכת המזון מן התורה, או שהן לא חייבות מן התורה בברכת המזון. איש שעכשיו בא הביתה, אכל לחם. הוא סבר ברוך השם, אמרה לנו התורה הקדושה, ואכלת וסברת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. איש שאוכל לחם חייב בברכת המזון מן התורה. אישה שאוכלת לחם, הגמרא הסתפקה, האם היא חייבת בברכת המזון מן התורה או לא? מצד אחד כן, כי זו מצוות תעשה שהיא לא תלויה בזמן. הרי אישה שאוכלת לחם, אין הבדל בין אם אדם אוכל לחם בצהריים, או בלילה, או ביום חול, או בשבת, או בחגים, תמיד, מתי שאוכלים לחם צריכים לברך ברכת המזון. אז מצד אחד, זו מצוות תעשה שהיא לא תלויה בזמן, מכיוון שהיא לא תלויה בזמן, אז חייב לברך מן התורה. מצד שני, הגמרא אומרת, יש כמה סיבות שנשים לא חייבות מן התורה, כי בברכת המזון כתוב ברית ותורה, חיים ומזון, וגם חותמים על הארץ ועל המזון. נשים לא שייכות בברית מינה. תורה הן שייכות במה שנוגע עליהם, אבל לא כמו הגברים. וגם אנחנו חותמים, כאמור, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. נשים לא קיבלו חלק בארץ ישראל בשם שלהם, אלא בשם של בעליהם. אם היא אישה רווקה, היא קיבלה בתוך החלק של אבא שלה. אם היא אישה נשואה, היא קיבלה בחלק של בעלה. אבל נשים לא קיבלו חלק בארץ ישראל על השם הפרטי שלהם. אז גם מצד שמורים ברית ותורה, וגם מצד ארץ ישראל, לכן נשים כבר מסתפקת האם הן חייבות בברכת המזון מן התורה, כמו הגברים או לא כמו הגברים. דווקא מן הרבותי הצדיקים. עכשיו, ישבנו פה כולנו, כל הקהל הקדוש, עשו סעודה. עכשיו הרב דיבר על החשיבות של לימוד התורה. עכשיו, עוד כמה זמן אולי יגידו לנו, בואו, עשינו סיום מסכת, למדנו מסכת שלמה, עשו סעודה גדולה. בואו חשב, זה הביא פיתות טובות, זה הביא בשר, זה הביא סלטים, זה הביא דגים, זה הביא אשתי הקרה, בואו חשב, עשו סעודה, כיד המלך. עכשיו בסעודה הזאת, אם רצו כל אחד ואחד לברך ברכת המזון, כל אחד יברך לבדו. מעיקר ההלכה, אם רצו שאחד יברך לכולם, אחד יברך לכולם, מוציא את כולם ידי חובה. היום, לכתחילה אנחנו לא עושים את זה. למה? מבואר ברבנו הטור, הוא מדבר על אבא שלו, רבנו הראש. הראש אומר, כשזה ברכות קצרות, קל לצאת ידי חובה, כי קל להקשיב ולהתרכז. זה ברכות ארוכות, אז החלומות מעסיקים אותנו. אז אנחנו שומעים ברכות, אבל החלומות מעסיקים אותנו. לכן עדיף שאדם יברך בעצמו. אבל הוא יצוי הרבותי הצדיקים, שאדם יזדמן לו להגיע למקום כזה, שיש שם דוגמה כמה אורחים, שהוא יודע בהם שלעת עתה, הם לא יברכו ברכת המזון. הוא יכול לזכות אותם.
מה היה איזה כאלה? אני חבר'ה, אני עכשיו מברך בכל רם, אתם תנו לי רק 3-4 דקות של הקשבה, ואני מברך בכל רם בשביל כולם. הם כולם מכוונים לצאת ידי חובה, והוא מכוון להוציא אותם ידי חובה, והם כולם יוצאים ידי חובה. אפילו שהם לא יודעים את המילים לצאת ידי חובה, מספיק שהם מבינים שהוא מברך גם בשבילהם, זה הכוונה שלהם לצאת ידי חובה. היה רבותי פעם הגאון הצדיק, רבי יהודה צדקה, זכות להגן עלינו, ראש ישיבת פורות יוסף. יום אחד הוא הביא לבית, איזה טכנאי אחד, לתקן את המכונת כביסה. תקן את המכונת כביסה, הזמינו טכנאי. בא הטכנאי הזה, והביאו לו איזה כוס שתי הקיץ, היה חם מאוד, וכנראה הרב ידע בו, נתת שהוא לא יברך. כנראה ידע בו גם לא רק שהוא לא יברך, אולי גם אם יגידו לו, גם יתעצבן. כי יכול להגיד לו, תעשה ברכה, אז. אבל הרב עשה בלי לפגוע בו, הרב מסדה גם לעצמו, הוא לא אמר לו צריך לבין לצאת ידי חובה, כי הוא לא מבין מה הוא יגיד לו, אמר לו במילים יותר פשוטות, אמר לו אני מברך בשביל אשתנו, אני מברך בשביל אשתנו, והוא הקשיב לברכה בשטה, יוצא בזה, יוצא בזה, למה? כי הרב שבירך כיוון להוציא אותו ידי חובה, והוא התכוון לצאת ידי חובה, ברשות רבותיים, ברשות שמיים, שמיים שומע משמיע יד המחבר, אז בעל ואישה שאכלו ביחד רבותיי, עכשיו הזמינו שווארמה, הבעל והאישה, כל אחד ואחד, אכל לבדו, אכל כאילו ביחד, אישה כוח הרב, שם ישמעו בחיים כבוד הרב, תודה רבה כבוד הרב, שם ישמעו בחיים, גדיל תורה וידיר הרב. אז בעל ואישה, שניהם, דוגמה למשל, אכלו שווארמה, אתם יודעים איזה שווארמה או לא? אנשים פה פרושים מענייני העולם הזה, אני חושב. אז זה דבר אחר לדרך השבר. עכשיו, האישה, קצת זכה באישה שהיא התקיים בית הפסוק ולחם עצלות, אבל בלי ההמשך, רק לחם עצלות. היא אוכלת ברוך השם, אבל אחר כך היא הגיעה ברכת המזון, היא עצלה מגברך. אבל זה מזכה אותה, מקרב אותה, מחזק אותה. מה ישמי, ישמי, בואי. רק תקשיבי לברכה, אבל עכשיו אני מברך, אל תשחקי בכלום, לא טלפונים, לא אס-אמסים, לא וואטסאפים, לא כלום. רק תקשיבי לברכת המזון. טוב, זאת מקשיבה. ברוך אתה השם, אלה זה נותנו את זה. עכשיו למחרת, עוד פעם אכלו שניים שווארמה. הוא אומר לה, אתמול אני הוצאתי אותך ידי חובה, עכשיו את תברכי תוציא אותי. זה אי אפשר. למה? כי אנחנו חייבים מברכת המזון מן התורה, וזו הדרגה הכי גבוהה שיש. נשים חייבות בברכת המזון, ספק אם היא מן התורה, ספק אם היא דרבנן. אז אנחנו בוודאי יכולים להוציא את נשותינו ידי חובת ברכת המזון. אבל נשותינו לא בטוח שהיא יכולות להוציא אותנו ידי חובת ברכת המזון. מכיוון שהן חייבות בברכת המזון, אולי מהתורה, אולי מדרבנן, זה ספק בגמרא. ואילו אנחנו חייבים בברכת המזון מן התורה. אבל קידוש, בוודאי שנשים חייבות, כמונו בקידוש. ולכן רבותי אהובים, אם אדם ראה שמאיזה סיבה אשתו, הוא לא יכול לקדש מאיזושהי סיבה, יכול שאשתו תקדש. זה לא חייב דווקא שפעת, כל מיני סיטואציות. לא עליכם ולא על אף אחד מעם ישראל, כאב שיניים. יש רבותי כאב שיניים, שאתה יכול להתגבר עליו. אתה סוגר את הפה, אתה אומר כפרה, אתה עבר, אולי קצת דיברתי שטויות, אז אני קצת, סגור את הפה כמה דקות. אבל יש כאב שיניים שהשם ישמו, שלא תדעו מצרות. אוי, זה מה אחלה כזו. עכשיו, הייתי מחכים לקידוש. תקדשי, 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 אתה לא יכול. תקדש, כן. מצד הלכה יכולה לקדש, ובעלה יוצא ידי חובה או לא? יוצא ידי חובה. למה? כי היא חייבת במצווה של הקידוש, כמו האיש. זה רבותי חידוש מאוד גדול. איפה רבותי הצדיקים האהובים? בעיקר אנחנו צריכים לשים על זה לב. יש בתים, ברוך השם ירבו שמחות בישראל, שכבר הבן הגדול שלהם, בן פורת יוסף, כבר בקסיבות גיל 12.
12.5. וברוך השם, תלמיד חכם, ביחס לגיל שלו. ילד טוב, עומד ברוך השם בית ספר טוב, תלמוד תורה טוב, ירא שמיים. ברוך השם. אבא, באותה שבת, נבצר ממנו מלהיות בבית. כגון שהוא בצבא, למשל, היה צריך לסגור השבת בבסיס. יעשה ככה מעט השם הייתה זאת. עכשיו מה יעשה? האמא אומרת בלב שלה, עכשיו עשו קידוש, כאילו, אמא והילדים, נשארו שבת. אז האמא אומרת בלב שלה, ברוך השם הבן שלנו, בן 12.5, עוד מעט בר מצווה, ברוך השם תמיד חכם, הוא יעשה לנו קידוש, ברוך השם יודע, היום גם כל אחד יודע, יש סידור, יש הכל, ברוך השם בקי. אבל האמת היא רבותיי, שהרעיון הזה הוא טוב, כלפי האחים הקטנים שלו. אבל כלפי האמא, זה לא מספיק. למה? מכיוון שהאמא מחויבת במצווה של קידוש מן התורה. הילד היקר הזה, הוא עדיין לא בר מצווה. אז הוא חייב במצווה של קידוש, אם הוא חייב בזה, רק מדי רבנן. אז הוא לא יכול להוציא את אמא ידי חובה. האחים שהם יותר צעירים ממנו, יכול להוציא אותם, כי הם באותה רמה של חובה. אבל האמא שהיא חייבת בקידוש מן התורה, אז הבן הזה לא יכול להוציא אותה ידי חובה. ולכן רבותיי היקרים והצדיקים, מה צריך לעשות כזה מצב? שהאמא תקדש. ואם האמא רוצה שדווקא הבן יקדש, אז בשמחה שהבן יקדש, אבל הבן יגיד לאמא, אמא שמי, תחזרי אחריי בשקט, מילה במילה. כי אותם אני מוציא ידי חובה, אבל אותך אני לא יכול להוציא ידי חובה. מתי אני יוציא אותך ידי חובה? עוד חצי שנה בעזרת השם. כשאז אני אהיה בר מצווה, גם אותך אני יוציא ידי חובה. אבל עכשיו לעת עתה שאני עוד לא בר מצווה, אז את האחים הקטנים שלי אני יכול להוציא ידי חובה. אותך לא. ולכן, את רוצה לצאת ידי חובה? את רוצה שאני אקדש? אין בעיה. תחזרי אחריי מילה במילה. ואז ככה, בשקט אפילו, רק שפת הנאות, וקולה לא ישמע, וככה רבותי הצדיקים, היא יוצאת ידי חובה של קידוש מן התורה. עכשיו, במצווה העיקרה הזאת של הקידוש, צריכים רבותי האהובים לשים על זה לב, יין של הקידוש, כתוב ברמב״ם, ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהקונים מתורה. אם איזה גוי נגע ביין, יש מצב רבותיי הצדיקים שיין נאסר בשתייה. יש מצב שהוא נאסר בשתייה מן התורה, ויש מצב שהוא נאסר בשתייה מדרבנן. זה נקרא יין נסך. למה יין נסך? כי כאשר גוי עובד עבודה זרה, מרים כוס יין, יכול להיות שבדעתו היה שהוא מרים את זה לשם עבודה זרה. ואם באמת הוא הגביע את הכוס של היין לשם עבודה זרה, אז היין הזה נקרא יין נסך. ואנחנו לא יודעים מה התכוון, או לא התכוון החמור הגדול הזה. לכן מה נעשה? היין הזה נאסר. זה רבותיי בדרך כלל. אבל יש יין שגם הגוי ירים אותו, את היין, הוא לא נאסר. איזה? יין שהוא מבושל. כל יין שהוא מבושל. או שכתוב עליו את המילה מפוסטר, המילה מפוסטר להלכה, כמו מבושה. היין הזה רבותי הצדיקים, גם יגע בו גוי, אפילו בקבוק פתוח, היין הזה לא נאסר. ולמה? מה זה משנה אם הוא מבושל או לא מבושל? גויים הרשעים, אין להם מעצמם שום תורה, שום דבר אין להם מעצמם. אבל אלה רשעים, כוף אחרי בן אדם, מנסים להעתיק אותנו. אנחנו, בבית המקדש, לא מנסחים במקדש יין שהוא מבושל. ולמה? מה הסיבה? יין זה מוצר מאוד מאוד חשוב. ברגע שהוא מבושל, יש לו כמה יתרונות. יין מבושל. הוא יותר נשמר, יש לו הרבה יתרונות. אבל הוא מאבד מהאיכות שלו. עד היום רבותי הצדיקים יש כמה יקבים שהיינות שלהם לא מבושלים. יש בזה כאילו זה נחשב בעולם יין כביכול ברמה יותר גבוהה כשהוא לא מבושל. הבישול כאילו מוריד קצת מהיין. זה כמו להבדיל, להבדיל אם אתה אומר
היום יש את זה גם את הרעיון הזה בשמן זית. תראו על השמן זית שבא מהמושבים. כתוב שמן זית בכבישה קרה. מה זה משנה? כבישה קרה או כבישה חמה? כבישה חמה מוצאים יותר כמות של שמן מהזיתים. לבעל העצים זה משתנה. אבל אומרים, זה מאבד מהאיכות של השמן. החום מאבד מהאיכות של השמן. כבישה קרה זה אומר, נפטרנו חלק מהשמן אפילו שבזיתים, אבל עשינו את זה באופן כזה שהשמן הוא באיכות גבוהה יותר. ככה רבותי, יין שהוא לא מבושל, נחשב באיכות יותר גבוהה. כשאנחנו עושים קידוש בשבת, אנחנו מקדשים על יין מבושל. נכון שהרמב"ם אמר בשלום החמיר בזה, אבל רוב הפוסקים, יותר אנחנו כן נוהגים כמו שולחן ערוך, שהשולחן ערוך אומר שמקדשים בשבת לכתחילה על יין מבושל, אין בזה בעיה. אנחנו כן מקדשים על יין מבושל. אבל למזבח זה לא קשר. אם עכשיו אדם ירצה להביא תרומה לבית המקדש יין, הוא צריך להביא יין שהוא לא מבושל. שלא מבושל ושאין בו גרם של סוכר. לא סוכר ולא דבש. איך זה? יין של המזבח. אז כיוון שאנחנו עם ישראל בבית המקדש לא מנסחים במזבח יין מבושל, אז השם רשעים יריקה וגויים, עובדי עבודה זרה מנסים כאילו להעתיק אותנו, אומרים הם לא מנסחים יין מבושל לעבודה זרה. כאילו זה לא איכותי. אז ממילא, גוי עובד עבודה זרה, שנגע ביין המבושל, זה לא יין נסך. מה אתה גיד, למה זה יין נסך? אולי כשהוא הרים את זה, הוא התכוון לנסך את זה לעבודה זרה? התשובה היא לא. למה? גם אם התכוון, גם אם התכוון, הרי הם לא מנסחים את זה לעבודה זרה, כי זה מבושל. לכן רבותיי הצדיקים, יין מבושל, אין בו איסור של יין נסך. עוד יין רבותיי, אין בו איסור של יין נסך, אפילו יין שהוא לא מבושל, יין שהוא סגור במכסה על מכסה. היום רבותיי הצדיקים, כמעט כל היינות, כמעט. כל היינות הם סגורים, שימו לב, או בשעם ועליו ניילון, או בפקק פח כזה ועליו ניילון. חוץ מיין תירוש, שהוא סגור בפקק אלומיניום, בלי ניילון, כי הם לא צריכים להיות הניילון. למה? כי כל התירוש הוא מבושל. אז כל העניין של הניילון הזה, עושים אותו, שאם גוי ייגע בבקבוק, אז זה לא יעשר. כי אם יש שני מכסים, גם גוי ייגע בזה, זה לא נעשר. זה נקרא בהלכה רבותי הצדיקים, חותם בתוך חותם. כשזה גם שעם וגם ניילון. או כשזה פח וניילון, היין הזה לא נעשר. אם גוי ייגע בו כך. ולכן רבותי הצדיקים, באופן הזה זה לא נעשר. יש דעה שיהודי יקר מאחינו בית ישראל היקרים. השם הטוב יחזיר את כולנו בתשובה שלמה. יש דעה, ככה מופיע ברמב"ם, שיהודי מאחינו בית ישראל, שלעת עתה הוא לא שומר שבת, אבל בכלל לא שומר. מה שנקרא מחלל שבת בפרהסיה, בהפקרות, ברחוב, לפני מאות אנשים, אין הבדל. יש דעה, דעת הרמב״ם, שאם האיש הזה ייגע ביין, יאסור אותו, כמו חסו שם אם גוי נגע ביין. ולכן, יש מדקדקים, שאדם מחלל שבת, לא ייגע ביין. אבל צריכים לשים לב רבותי, כמה הלכות חשובות בזה. ולכן הזכרתי את זה. אף על פי שהוא מחלל שבת, כל המחלל לשבת בזמננו רבותיי, אי אפשר לחייב אותם. כל אלה נקראים תינוקות שנשבו. אנשים מסכנים לא קיבלו שום חינוך. לא יודעים. אחד אחר לא, הוא יודע מה זה שבת. הוא לא רואה שהשכנים שלו שומרים שבת, אבל הוא לא מבין מה זה. הוא לא גדל, לא הסבירו לו מה זה אף פעם. המעט שהוא יודע בשבת, פעם הוא היה תוכנית בטלוויזיה, שגם החרדים במאה שערים זרקו אבנים, והפכו איזה ג'יפ שעבר שם. אני יודע מה זה שבת, איזה יום שמרגיזים את החרדים במאה שערים. הוא לא, אין לו הבנה בזה. לא שום הבנה. אתה לא יכול לחייב כזה בן אדם. זה נקרא תינוק
שנשבע, הוא נפל בשבי מבחינת ההבנה של הדברים. לכן אי אפשר לחייב חס ושלום היום שום אדם מאחינו בית ישראל. אבל לא יצא רבותי הצדיקים לגבי יין, וזה כן נפקא מינה חשובה. כי אפילו שברוך השם זכינו אנחנו אלה פה היום, כולנו שומרי שבת. אבל כמעט כל אחד רבותי, כמעט כל אחד מאיתנו, שימח זאת כל המתיבה השלמה, יש לו קרובי משפחה שלעת עתה, עוד השומעים. או שהם קרובים בקרבה ראשונה, או בקרבה השנייה, או קרבה נוספת. כמה אנשים ברוך השם זכו הם להתקרב לאשם. אבל איפה האחים? לא כולם עדיין זכו. איפה הגיסים? או דודו, או בן דודו. עכשיו, בא אצלך כזה בן אדם, מתארח איתך. איש יקר וטוב. נגע ביין, מזג לך יין. אז מה תגידו? אתה כמו גוי, זה מסעדי לו ככה, גם המעט שהוא עושה, הוא יפסיק לעשות באותו רגע. למה? ככה אתה אומר לי, אתה לא מתבייש? למה מה אתה? אז מה יגיד לך? מה אתה בעצמך היית פעם? שכחת שהיית גם אתה בא איתי לכל מיני מקומות. אבל זה נאמר, אל תזכור לנו עוונות ראשונים. אבל מי השם? הוא השם. למה אתה אומר לו ככה? צריכים להיזהר רבותי בכבוד הבריות. לא לבייש שום אדם. הגמרא הקדושה אומרת, מסכת גיטין, דף נון וו. אבא הביא את זה בשיעור. סייע הקדוש ברוך הוא לכמה צור בר כמצא. נחרב המקדש, נשרף ההיכל. כל הצער הזה שעם ישראל הקדושים והטהורים עברו. מה היה שם הקש ששבר את גב הגמל? הבושה שבישו את הברקמצה הזה. אחרי רבותי אסור לבייש שום אדם. אתה לא יודע, הבן אדם הזה שאתה מבייש אותו עכשיו, חס ושלום, אפילו עכשיו מה שדיבר הרב הצדיק הזה שהיה פה עכשיו, שמשמעו אותו דיבר דברים נפלאים, גם בעניין של הטלפונים הזה, אבל גם אז לא מבייש בזה שום אדם, באופן כללי. לא לכם שהאייפון הזה כמה שהוא יש לו בעיות, אבל הוא הציל חיים של בן אדם. אתם זוכרים השם ישמו, בפסח, לא זה שהיה עכשיו, לפניו, השם ירחם, הייתה הלוויה של הרב אחד צדיק בבני ברק שנפטר, הרב שמואל הלוי ווזנר. זוכרים את הלוויה של הפסח? הייתה הלוויה קורעת את הלב, לא רק בגלל שהצדיק נפטר, כי מהצפיפות שם בלוויה, כשהוציאו את המיטה, מהמדרגות האחוריות בית המדרש, מחצו שם שני אנשים, והם נפטרו, אתם זוכרים את זה? לפני שנה וחצי. אחד נפטר מסכן באותו לילה, בלילה אחרי, ואחד נפטר אחרי איזה שבועיים. זה היה מקרה מאוד מצער. היה שם בן אדם אחד, שם היו כמו כולם חרדים, אבל אתה יודע מה, החרדים האשכנזים, הכתומים האלה, זה ממש. היה שם אחד עם אייפון, ככה צילם את זה. לא כמה אשכנזי ככה. שיקט! שיקט! שכן, אז מסכים ברח. זה קרה שתי דקות לפני שהוציאו את המיטה. סיפר לי בן אדם, שהבן אדם הזה עם האייפון, שהעיפו אותו משם, עמד בדיוק איפה שנמחץ הבן אדם, אחרי שתי דקות. כאילו, אם הוא לא היה אף משם, על פי הפשט, הוא היה שם הבן אדם. אז מי הציל את החיים שלו? אייפון. הייתה, הציל את החיים שלו. לכן גם בזה רבותי צריך להיזהר. לא לבייש שום אדם. צריך לדעת בדברים האלה, רבותי הצדיקים, חביב אדם שדיבר בצלם. חיבה יתרה נודעת לו. גם מה שאדם נזהר, בכבוד הבריאות, הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד, שמח בו יותר. אפילו בדברים שהם דברים טובים, דברים אמיתיים. כשמביישים מישהו, להועיל, זה בדרך מועיל. לחזק אותו, זה לא מחזק אותו. זה מקסימום יכול לגרום לפעולה הפוכה. במקרה הכי טוב, זה לא יזיק. לא, זה לא יעיל, אבל אף פעם. זה כלבה זה. ולכן רבותי הצדיקים, יושב עכשיו קרוב משפחה אצלך. עשית את עולי החיים. לא משנה שבת ויום חול. היין הזה הוא יין. אתה יודע, בוא בגיס הזה,
שהוא לא שומר שבת. הוא מוזג לך יין. אז מה נעשה? נגיד לו, תעשו שתות מהיין שלך. לא יגיד לו, נעשה באיזה עורמה לא לשתות. מה אני אעשה? התשובה היא, רבותיי, ברוב המקרים מותר לשתות מהיין הזה. א', כל רוב היינות שלנו הם מבושלים. רוב היינות שלנו הם מבושלים. כיוון שרוב היינות הם מבושלים, אז היין שלנו, גם יגע בו עכשיו, לא מחלל שבת, גויים יגעו ביין, היין לא נאסר. כל שכן אותם אנשים, אותם גיסים, אותם בני דודים, אותם אורחים, יגעו ביין, היין לא נאסר. אם יש לך יין לא מבושל, יש חלק מיינות הגולן שהם לא מבושלים. עכשיו בא אליך גיסך, אח של אשתך, אבא סעודה, לחיים, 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 בר מצווה. תגיד, עזב, אני לא נוגע, אתה כמו יין שנגעת בו, כמו גוי אתה. עכשיו הוא ילך לאשתך, שהיא אחותו. תראה, מה בא לך להתחזק איזה שנתיים, זהו, כולנו נהיינו כמו גויים חס ושלום. מה? אתה אמרת לך שלי שהוא גוי? אתה גוי, אמא שלך גוי. אז כל זה הפיצוץ הזה קרה מה... אז מה יעשה? הוא שואל שאלה טובה. מצד אחד אתה יודע, בגיס הזה, השם יחזיר אותו בתשובה שלמה, הוא לא שומר שבת, מחלל שבת בפרסיה. מתניע, אתה נוסע בפרסיה. כן, בפרסיה. אשר האם יש איזה כף זכות לשתות מהיין שלו, ביין שהוא נגע בו, או שאין כזאת כף זכות? התשובה היא, רבותיי, ברוב המקרים, יש כזו כף זכות שאפשר לשתות. כתובו הגאונים, רבי בן ציון אבא שאול, ורבנו עובדיה יוסף. זכותם הגן עליהם, שניהם כתבו, שאם המחלל שבת בפרסיה הזה, יראה איזה רב שהוא מכיר אותו, הוא יתבייש ממנו. ולידו הוא לא יחלל שבת, זה לא נקרא מחלל שבת בפרסיה. אני רבותיי, כמה פעמים הלכתי בדרך בשבתות. עם אבא עטרת ראשנו הלכתי פעם ראשונה שזה קרה. רכב מגיע ממול בשבת. רחוק, אז ברקס. זה פרסה, בורח. לא יודע מי שם. אבא קרה, ראו את אבא, התביישו. וכמה פעמים רבותיי, ראיתי מקרה כזה. כל אותם האנשים שזה הרמה שלהם, זה נקרא מחלל שבת, אבל לא בפרסיה. כי הכוונה בפרסיה זה לא רק בפני העשרה, אלא הכוונה היא בהפקרות. בהפקרות מוחלטת. זה עוד דרגה גבוהה, זה עוד, זה לא הולך. אבל בהפקרות, מה זה בהפקרות? לא עליכם, לא רואה כלום בעיניי כביכול חס ושלום. זה לא עליכם. נדיר מאוד שיהודי, שיודע ש... אם הוא קשור ברב מסוים, רבותיי, כמעט כל עם ישראל קשורים איכשהו ברב מסוים. ליד אותו רב שהוא מכיר, הוא לא ייסע בשבת. ואם כן, זה כבר לא נקרא בפרסיה. גם לו יצויה שהוא לא קשור בשום, וגם אם הוא יראה איזה רב, הוא ייסע לידו. חידש הגאון רבי בן ציון אבא שאול, ואחר כך ראיתי זה גם במרן רבנו עובדיה. שאם, שימו לב רבותיי, וזה קשור לקידוש, אם היהודי היקר הזה עושה קידוש בשבת, אפילו שהוא מחלל שבת בפרסיה, היין שלו לא נאסר. מה זה קשור? מה זה קשור רבותיי, מה שהוא עושה קידוש, זה מה שהוא מחלל שבת בפרסיה. הרי היין הזה יין לא מבושל. מה יעזור לי שהוא עושה קידוש בשבת? הרי אחרי הקידוש הולך לנוסע באותו כל הלילה. מה ייתן לי שהוא עושה קידוש? התשובה היא רבותיי. למה מי שמחלל שבת בפרסיה, דנו אותו לגבי היין כמו גוי? למה? הרי הוא לא גוי, הוא יהודי. למה דנו אותו כאילו כמו גוי? אומר הרמב״ם, מכיוון שכל הבעיה של המחלל שבת הזה, שאנחנו נוטים לומר שהוא לא מאמין, הוא לא מאמין שהשם יתברך, ברא את העולם בשישה ימים ונח ביום השביעי.
לכן הוא כמו גוי ואפיקורס. אבל אם הוא עושה קידוש, מה הוא מראה? שהוא מאמין בליבו שזה שבת. הוא מבין שיש ערך לשבת, שהשם ברא את העולם בשישה ימים, ונח ביום השביעי. ואם כן, רבותיי יקרים ואהובים, יוצא שהוא לא נקרא אפיקורס, כי הוא כן מאמין באמונה שלמה בהשם. למה הוא מחלל לשבת? כי הוא עוד לא בדרגה לשמור את השבת. אבל בתוך תוכו, הוא מאמין שהשם ברא את העולם בשישה ימים, ואנחנו ביום השביעי. ולכן רבותיי הצדיקים, זה ההיתר הגדול. עכשיו, זה נפקא מינה, עכשיו ירבו שמחות בישראל, עשית שמחה בבית, חנוכת בית, באו דודים, באו גיסים, שמת יינות, בא אחד לביחד איזה יין, לכן היין הזה של 19-90, מה זה היין הזה? זה צרבת שלושה ימים, ותיכה בקבוק עולה 189 שקל, משהו, משהו, לא מבושל, לא כלום. אתה רק שומע, אתה לא מבושל הזה, זה עושה לך בלגן בראש, אנחנו לא מבושל. לפחות, זה היה מבושל טוב, אבל עכשיו לא מבושל, ואתה מכיר את הגיס הזה, שהשם יחזיר אותו בתשובה שלנו, מה נעשה? הוא מבסוט, מה זה ככה? פעד, שתי, שתי איתי לחי. מה אתה עשי איתו? התשובה היא, שתי איתו לחי. קידוש הוא מסתם מה עושה, יש לך מה לסבור. הוא לא עושה קידוש, סתם אם הוא יעזר רב, יתבייש לך לשבת את זה. אם הוא כל כך עד, שלא יתבייש משום רב, וגם קידוש אף פעם הוא לא עושה. אז אתה בענבה שלך, זה קידוש, תשמע, אני אחר כך נוהג, תודה, אני אשתה, גם זה תעשה את זה באופן כזה, שהוא לא יתבייש. אשתה יין אחרי, אתה רואה כאילו, אשתה קולה, תגיד לו, אשתי לא מרשה לשתות יין, זה עושה, הורס לי את השלום בית. יש כאלה, אשתו טיפת יין, בקרח להם שבוע להתאזן. תגיד לה, אני את זה, אני שותה טיפת יין, אני נהיה אדום, עזוב. אבל זה תעשה את זה, כל זה בדרכנו. למה כדי שחס ושלום, לא תצא תקלה, מתחת יד האדם, לעולם בית. אין לנו מושג, רבותיי הצדיקים. מילה קטנה בלי כוונה של בן אדם, בלי כוונה, אם היא לא זהירה, לאיזה מקום הזה יכול להגיע. אני ראיתי בקונטרס אחד, נקרא באר הפרשה. אחד הביא לי אותו שבוע שעבר. אין כזה קונטרס, כי שבוע שעבר אחד הביא לי. הסתכלתי בו, ראיתי סיפור, שמו סיפור שקראתי בו. בקונטרס היפה הזה. כתוב שם על אחד, בחור, בחור יקר, בחור טוב. אבל קצת זה השכל שלו. קוראים לזה בעולם היום, בלשון העולם, לא מאה. לא מאה. יש אומרים, לא עליכם, יש לו שריטה. יש שריטה עמוקה קצת. לא עליכם. קצת הראש שלו, לא. זה הבחור הזה, מסכן, למד באיזה מקום. והגיע הזמן, צריך לחתן אותו, ברוך השם. מסכן, מי תרצה אותו? אבל השתבר שמה קדוש ברוך הוא. סידר לו קלנה וחסודה, משורש נשמתו, כפיל שלו. הוא לא מאה, והיא לא מאה. אבל ביחד הם מאה. ברוך השם, השתבח שמונה על זה. עשו כמה פגישות. והזיווג הזה על היפה מאוד. תראה כל אחד בשטויות שלו. עם השטויות שלו, ברוך השם, השטויות של השני, תאזן משהו משהו. ממש כל אחד הרגיש שהתקיים בו הפסוק, עד שמצאתי את שאהבה נפשי. אחזתי ולא אפילו. היו מאושרים עד הגג. והתחתנו ברוך השם כדעת וכהלכה. וזיכה אותם השם יתברך עם השנים. נולדו להם שני ילדים ברוך השם. אנחנו בדרך השם, דרך התורה והמצוות. ילדים טובים. והנה רבותיי אהובים. יום אחד, החמיב של אותו אדם, היה בתחנה מרכזית. והוא חיפש מישהו בתחנה המרכזית על הרציף של העיר, של הזוג הזה, של הבן, של הבת שלו והחתן שלו. הלך שם הרציף, אברך אחד,
אמר לו, אתה נוסע לעיר פלונית? איפה אותה עיר? דוגמה, סתם דוגמה, נגיד דוגמה, למשל דוגמה, נגיד, טבריה. אתה נוסע לטבריה? אמר לו, כן, בעזרת השם. אמרו, תשמע, החתן שלי גר שם. קניתי לו חולצה חדשה. מה, אני אבא לכבוד החג? רציתי אם תוכל להעביר לו את זה. החתן שלי גר ברחוב זה וזה, מספר זה וזה. אמרו, מי זה? זה בדיוק הרחוב שאני גר. מי זה החתן שלך? זה הבלוק שלי. מי זה החתן שלך? אמרו, את השם שלו. אמרו, אברך אשכנזי, זה השליח. אמרו, בלשון אשכנז. אה, זה ה... המשיגנה הזה, משיגנה אצל אשכנזים, זה משוגע. אז הוא אמר, לא? המשיגנה הזה, זה החזן שלך. טוב, אני אתן לו את זה. ככה אמר לו את זה, ככה זה באקראי כזה, לא? בסדר, אני אעביר לו את זה. רבותיי הצדיקים שמעו מה ככה. הבן אדם הולך הביתה, כאילו הוא חמיב. אומר, רגע, מה, אתה רוצה להגיד לי שהבת שלי נשואה למשוגע? עכשיו, הבעיה שגם החם הזה, גם לא היה מאה, כאילו לגמרי, יכול להיות את זה. עד היום הוא הבין שהחתן שלו הוא משהו, the best. אבל עכשיו הוא הבין שהחתן שלו לא... אבל הוא לא הבין שזה גם המצב של הילדה. הוא היה בטוח שהילדה ברוך השם, בלי עין הרע, מפורט יוסף. רק החתן הוא בעייתי. אבל הוא נבהל מאוד, הוא אומר לך, תשמע, חתן משוגע. אתה שולח לחולצה עם עניבה, בן אדם מהבלוק שלו, אומר לך, משיגנה, כנראה שיש בעיה. ואז הוא אמר לי, אשתו, שוודאי גם היא הייתה איזה זבוג אגוד משמיים בשבילו, אנחנו צריכים להציל את הילדה מהזיווג הזה, מהחתונה, חגר יש לה ילדים. לא, אנחנו נסעו אליה, שכנעו אותה, שהיא חייבת להתגרש עם בעלה, כי הוא לא נורמלי. למה? למה? חבל. הוא נורמלי לחלוטין. לפי התפיסה שלה, באמת. הוא היה מצב קצת יותר טוב ממנה, כי... בטח שהיא לא יכולה לתת לו ציוני. אבל האבא אמר, לא, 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 הוא לא נורמלי. אני אומר לך, שלחתי לו חולצה, בן אדם משיגנה, טוב, אז היא השתכנעה שצריכים להתגרש. הוא מסכן, חטף את זה בשוק, מה? למה להתגרש? ברוך השם, מסתדרים, אהבה ואחווה ושלום ורעות. ברוך השם, יש שני ילדים יקרים, בריאים הילדים לגמרי. הלכו את התלמיד חכם אחד, ביקשו ממנו, אולי יכול לעשות להם שלום. אנשים אחרים ביקשו. אמר להם, כן, אני אעשה להם שלום. בא אצלהם. ישב עם שלושתם, עם ההורים ועם הבת. את הבת הוא שכנע להישאר עם בעלה. האמא השתכנעה שבאמת הזוג הזה הוא מצוין. מי שלא השתכנע זה האבא. אבא אמר, לא, לא יקום ולא יהיה. הבת שלי לא תהיה נשואה למשוגע. הוא לא מבין שהמצב של הילדה שלו יותר בעייתי מה... טוב. ואז לא עזר כלום רבותיי. והזוג הזה מסכנים התגרשו. והמשבר שקרה בגירושין האלו, מסכנים, לא עליכם, שני הילדים האלו, מסכנים יצאו לתרבות רעה. הידרדרו לשפל המדרגה, מסכנים. עכשיו תראה רבותיי מה קרה, תחזור לתחילת המעשה. הוא סך הכל רצה לשמח את החתן שלו, שלח לו חולצה ועניבה. למה אתה מכיר את החתן שלי? קוראים לו זה. מה יצחק? לא, כן, אני מכיר אותו, בשמחה אני אתן לו. מה אומר? לא, המשיגנה הזה, אני אתן לו את זה. מה המילה הזאת? תראה מאיפה זה הגיע. זה מסביר לנו רבותי כמה אדם צריך להיזהר על כל מילה שהוא מוציא מהפה שלו. לפעמים יש אנשים נפגעים, מסכנים, לפעמים יש אנשים. לפעמים אנשים גם נפגעים, מסכנים, לא מחוכמה. יש לך אין נוסח, מסכנים, נפגעים מה שלא נכון, אז גם זה צריך להיזהר. אני פעם הייתי באיזה מקום של שמחות, עשו שם סעודה. ויש לפעמים אולמות שעושים כמה קולות בבישולי גויים. בדרך כלל כשיש השגחה טובה, לא עושים את זה. לפני המון שנים, הייתי באיזה אולם בירושלים.
היה שם אדם יקר שם, עובד שם באוכל. שאלתי אותו שאלת תם. אמרתי לו, אין פה מישהו לגויים? הוא היה צריך להראות לי שאין פה. מסכן, הוא ככה היה מבולבל מסכן האיש הזה שעובד שם. הוא אמר לי, נפגע, תגיד לי, אני נראה לך גוי? עכשיו, לא אתה. שאלתי במטבח, יש הרבה עובדים. לא, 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 התכוונת עליי שאני גוי. תראה, חס ושלום, אני אתכוון עליך. אתה איש טוב. לא, לא, לא. אה, נפגע, וואי, וואי, וואי. מאותו זמן, הפסקתי לשאול את האנשים. למה? אתה רואה לפעמים יש בן אדם. אתה שואל אותו, אם יש שם מישהו לגויים. במטבח יש 5 עובדים, 10 עובדים, 20 עובדים. תראה כמה אדם צריך להיזהר. אתה בסוף הסברתי לו, שכנעתי אותו ברוך השם שלא הכוונה אליו. ותראה כמה אדם צריך להיזהר אפילו בשאלה. כשאדם חושב, כמה אדם צריך לבודאי החביבים האהובים, לשים על ליבו. אז לכן גם לגבי היין הזה כאמור, יהיה מותר לשתות אותו. אני לא יכול לשתות אותו. ימציא לו איזושהי סיבה באופן כזה שלא נפגוע בו. ידעו לכם. המטרה היא בסוף מילה אחת. מקרבן לתורה. כמה שאתה תראה לו אהבה גדולה וחיבה גדולה, זה יקרב אותו להשם יתברך. כמה שתראה לו ריחוק, זה ירחיק אותו עוד יותר ועוד יותר. ולכן יש מצווה גדולה שנקראת תמיד אדם חושב לקרב רחוקים, זה מצווה גדולה. רבנו עובדיה אומר, יש מצווה נקראת, לפני, אם לקרב רחוקים, לעודד קרובים ולקרב רחוקים. עכשיו ברוך שהיה מצב טוב, שמור על המצב טוב. אשתך ברוך השם אישה יראת שמיים, תשמור עליה שהיא תישאר יראת שמיים. אל תראה זה כמובן מאליו. הילדים יראי שמיים, תשמור עליהם שהם יישארו יראי שמיים. תעודד אותם, תשבח אותם. תדאג להם מה שאתה יכול לעזור להם. זה חשוב מאוד. לפעמים אדם דואג לכל הרחוקים שבעולם, אבל הוא לא שם לב, הוא מאבד מהטובים שנהיים פחות טובים. צריך גם לקרב רחוקים, גם לחזק קרובים. היה פעם בחוץ לארץ, סיפר לי איזה יהודי יראי שמיים, שהיה בן אדם בחוץ לארץ, במקום אחד שם, איזה ארגון שכמה יהודים יראי שמיים, שבאמת פעלו פעולות גדולות מאוד, לקרב כל מיני אנשים רחוקים, שאפילו כאלה לא שומרים לא שבת, לא כיפור, לא פסח, אספו אותם אליהם, עשו להם ליל הסדר, עשו להם סעודות שבת, קידוש, תפילות, ברוך השם. היה שם מבריך אחד יראי שמיים, נקלע לסיטואציה להיות שם חודשיים. משום אותם האנשים שדאגו לכל השפע הזה, חשבו שהוא לא חושב כמוהם בדיוק באיזה משהו, אז כל החודשיים האלה הזניחו אותו. הם דאגו לכולם חוץ ממנו. הזניחו אותו מאוד. סיפר לי בן אדם לפני שהוא טס בחזרה לארץ, אמר להם תראו, יש מצווה גדולה מאוד מאוד, תקרב את הרחוקים. אבל יש עוד מצווה גם כן, לאהוב את הצדיקים. אין מצווה לרחק את הצדיקים. זה לפעמים דואג, אבל לא שם לב שום. אסור לך של רבותיי לאבד שום אוצר מתחת ידיו. לכן כל דבר רבותיי. אדם יעשה בחוכמה, יעשה בתבונה. אתמול סיפר לי רבותיי אברך, שהוא היה קרוב ל-30 שנה אברך. הוא אמר לי, תראה, אני הייתי אחרי הצבא, הייתי במזרח הרחוק. אבל התקרבנו האמת על ידי חבד לתשובה. הוא אומר, אתה יודע מה, קירב אותנו לתשובה? שיומה. עכשיו תגיד כמה דרשות, כמה. אבל רק דבר אחד. אני וחברי עשינו תשובה שלמה, הדבר היחיד שיחזיר לנו תשובה זה האוכל. היינו באים, אוכלים, אוכלים, אוכלים בחינם, זה מה שיחזיר אותנו בתשובה. לא תמיד הרבות הדרשות מחזירות. לפעמים חזל אמרו גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים.
לכן גם בדברים האלה רבותיי הצדיקים, אדם יעשה הכל בחוכמה, יעשה הכל בתבונה, יעשה הכל בתושייה. אדם שעשה הכל בחוכמה, בתבונה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד שורך. אדם הכל דבר יעשה בזהירות. אדם הרבותיי לפעמים התחתן ברוך השם. השם נתן לו 3, 4, 5, 10 ילדים על פרטיס. לפעמים רואה איזה, הוא טס איזה חודשיים של רוחניות, נהיה כמו מלאך, או האישה לא בדיוק בכיוון, תפרק, תגרש. למה? תשמור על הבית. תנסה לקרב. אבא אומר בשם הרבי מלובביץ', אומרים בו משנה בבוקר, איזה מקומן של זבחים, עלה בכבש, הוא פנה לסובב. לפי הפשט, כבש, היה כזה עלייה למזבח, ואז אתה מסתובב סביב המזבח. אבל אבא אומר בדרך רמז, בשם הרבי, עלה בכבש, כשאתה עולה בעלייה הרוחנית, פנה לסובב, תסתובב, תראות איפה המשפחה, איפה האישה, איפה הילדים היקרים שלך. תראה שהם איתך. אם לא, לא, לא. תחכה קצת. שגם הם יהיו איתך. אם אתה תטוס כמו טיל, תשאיר אותם מאחוריך, אז מה יצא המצב חסר שלום? שאדם יכול לאבד חסר שלום בלי כוונה, הרבה טובה. לכן אשרי האדם שהשם מזכה אותו. כל דבר רבותיי עושה בנחת. לא להפסיק לעשות. תמיד שהשאיפה תהיה לי. ועוד, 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 אבל לדעת לעשות בחוכמה. יש קרש, אתה לא ככה, הוא ישבר. אבל לאט לאט, עוד טיפה רגוע, עוד טיפה עם מים, עוד טיפה מים, הוא צריך לעגל אותו. גם זה רבות, אין עניין לשבור את הבית. יש עניין לעשות הכל כמו שהשם רוצה. אדם כזה רבותי, השכינה הקדושה, היא שורה עליו. לכן אשריכם, אשרי חלקיכם, אשרי כל הציבור הקדוש הזה שבא לפה. איפה אפשר למצוא כזה דבר? אחרי יום של עבודה, של עמל, של לאות, שעות של עייפות, אנשים צדיקים באים ויושבים ועוסקים בתורה. עוד שיעור תורה. עוד שיעור תורה יום, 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 יום. כל הכבוד למשפחה הקדושה הזאת, משפחת עובדיה, עם כל הציבור הקדוש, כל הוועד הנפלא של המקום הקדוש הזה. ככה עושים, זכות את הרבים. זוכר כמה שמחה הייתה לאבא, ויש לו מהמקום הקדוש הזה. כמה אור גדול. כל פעם שבא לפה לשיעור, כמה שמחה הייתה לו מהמקום הזה. היום בדרך כשבאנו לפה. אמרתי, התבוננתי בלב. אמרתי, כמה שמח רבן יוחנן בן זכאי, שהיישוב הזה נקרא על שמו. מה זה בן זכאי? עכשיו רבן יוחנן בן זכאי, כמה הוא שמח שהיישוב הזה נקרא על שמו. וברוך השם, שמע גרעין. תראה בפרוטס כמה תורה. והיישוב הזה הוא גם המזוזה של העירייה ובני הקדושה. השם שם את היישוב הזה בכניסה ליהוה. זה המזוזה של יהוה. כמו שהיה מזוזה בכניסה לבית. כתוב בגמרא, כשנחרבה ירושלים עיר הקודש, חכמי ישראל גלו עם כל התורה הקדושה לעיר יבנה. ויבנה היא הייתה רבותי הצדיקים מרכז החוכמה בתחילת שנות הגלות. עד שכתוב שם, נותן לי יבנה וחכמיה. כיוון שזה היה מקום מלא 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 תורה. אבל אפילו מקום מלא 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 תורה, גם הוא צריך מזוזה. ומה המזוזה של יבנה? בן זכאי. לכן ברוך השם אשריכם. אשרי חלקיכם. כמה השם שמח בכם. ירבו כמוכם בישראל את העלו ממדרגה למדרגה. בנחת ושמחה. והשקד הבית אחד עולם. ירבו כמוכם בישראל. תגדל מעלתכם לדורי דורות אמן כן יעזור. האמת רבותיי, אני רציתי להישאר פה היום עד חצות לילה. מה המתיקות שלכם? אבל יש לי אברך יקר, עומד אצלי בכל של אבא, בן טיבות, מתחתן היום בדעת השם. הזמין אותי, הבטחתי לו שאני אגיע. פה באשדוד זה לא רחוק כל כך, אבל שאני אגיע בשעה סבירה,
לפני ש... אני לא מצליחה לאכול שם, רק אני צריכה לפחות להגיע כשיהיה עוד בושה מחתן.